גאווה בירושלים יוצא הערב לדרך, מיד עדכונים מהשטח וגם גאווה בגיל השלישי. הסיפור המרגש של איזי ריימונד, היום בן 85, שרק לפני 15 שנה העז לצאת לראשונה מהארון מול משפחתו הקרובה. בין אלפי המשתתפים במצעד הגאווה, מצלמות כנראה לא יבחינו באיזי ריימונד, גמלאי בן 85, שרק בגיל 70 העז לראשונה לחשוף מול משפחתו את זהותו המינית. מה עברו להטאבים כמוהו, בני הגיל השלישי, עד שחשו בטוחים מספיק לחיות לפי נטיית ליבם? שלום איזי. שלום וברכה. ספר איך זה לחיות עשרות שנים בהסתרה מהמשפחה ומהקרובים של מרכיב כל כך משמעותי מהזהות, מהחיים שלך. למעשה זה לא היה בהסתרה. אני אף פעם לא הסתרתי מאף אחד שאני גיי, אולי בגלל שבהתחלה אני לא ידעתי מה פירוש הדבר. שאני גיי, וכשכן נודע לי, אני ממילא חייתי לבד בלונדון, ולא הייתי צריך לתת דין וחשבון לאף אחד. בכל זאת, עד שלב מאוחר, גיל 70, לא שיתפת את המשפחה הכי קרובה ועזת להגיד שאתה הומו. למה בעצם? סיבה אחת, בגלל שאני רוב החיים שלי חייתי לבד. לא הייתי צריך לתת, להסביר לאף אחד, מדוע אני יוצא לאיזשהו מקום בשעה מסוימת. ועדיין איזי ההורים והאחים רואים שהשנים חולפות ואתה לא מתחתן. הם לא מפעילים לחץ, מנסים לשדך לך בחורות? זה קרה רק פעם אחת, וקיבלתי מכתב מאחי הבחור, שהוא וההורים שלי ואחותי הבחירה היו עדיין בבומבי, בהודו, איפה שנולדתי, כל המשפחה נולדה שם. והוא ביקש ממני לבוא לבקר אותו, את ההורים. רק כשהגעתי לשם, התברר לי שבעצם הרעיון היה שאני אתחתן עם האחיינית של אשתו. שקלת? בהתחלה, כן, כרגע זה נשמע ממש מצחיק. כן. אבל אז הסכמתי שנתחתן, אבל איכשהו הסברתי לאחי שיש לי בעיה מסוימת. אהה. אז הוא שלח אותי עם חבר לבקר זונה, שאני אוכל להכריח לעצמי שאני יודע מה לעשות. וואה. כמובן ששום דבר לא קרה. אבל רק לפני 15 שנה בעצם סיפרת רשמית למשפחה באופן מפורט את האמת. איך זה נראה שם? ב-2008 מצאתי את גן מאיר והמרכז הגאה שם. והצטרפתי לקבוצה הבוגרת, והיה שם מחזה בשם גייריאטריה, שבה כל אחד סיפר על הרקע שלו, איך היו החיים כאן בימי המנדט, ואני הצגתי בתור תייר גיי שבא ארצה, ולהצגה הזאת הזמנתי את אחי ואשתו, וזו הפעם הראשונה שבאופן רשמי אני אומנם על הבמה, אבל הם ידעו שהם באים למרכז גאה. פשוט קיבלו את זה, באו, אמרו, שיחקת יפה, הצגה יפה, תודה רבה. בכלל, הדור שלכם, ותיקי הקהילה הגאה, קצת שקוף אולי לצעירים שלא מבינים עד הסוף עם מה נאלצתם להתמודד. האיסור בחוק הפלילי, מגפת האיידס בשנות ה-80, כמובן הסטריאוטיפים החברתיים. לא היה פשוט אז להיות הומו. נכון? לא, בוודאי שלא. וההצגה הראשונה הזאת שלנו אכן ניסתה להסביר לקהל מה שהיה, מה שהלך לפני כן, איך החיים היו בזמננו, במה נתקלנו, במה היינו צריכים להילחם, עוד מימי המנדט, עד שבסוף היום החיים הרבה יותר פתוחים. לדור הצעיר. אז כמי שיודע יותר מכולם כמה התקדמנו מאז ועד היום, למה עדיין חשוב בעיניך לקיים את מצעד הגאווה בכל שנה? אני חושב שזה תמיד חשוב לקיים את מצעד הגאווה. עד כמה שאומרים שתל אביב היא גיי פרנדלי ואין בעיות כאן, אבל יש בעיות. והמקרה בבר נוער לפני כמה שנים, זה הוכיח את זה. כן. מוות של שירה בנקי, האיומים היום, ביטול המצעד בנתיבות, זה הכל מסביר ומראה לכל העולם שעדיין הם מסרבים לקבל
את הקהילה הגאה בשלמותה, שזה, זו חברה נורמלית. ברור. ספר לי לסיום על החיים הבוגרים שלך היום. אתה בזוגיות? יש חברי קהילה אחרים בקבוצת הגיל שלך שמקיפים אותך, שאתה נמצא איתם בקשר? טוב, אינני בזוגיות, אבל יש לי חיים מלאים, בגלל שאני שייך לקבוצה בוגרת בשם קשת הזהב במרכז הגאה, ויש חברים כאן איתי, ואנחנו נפגשים 3 פעמים בשבוע, מבלים ביחד, וזה ממש כיף. יפה. איזי ריימונד, בגיל 85, נאחל לך רק בריאות, חיים טובים והרבה הרבה סיבות לגאווה. תודה רבה שהצטרפת אלינו. תודה רבה.